שלום וברכה. אנחנו בערב פרשת קורח, אירוע מיוחד, בעל הרבה משמעויות, עם הרבה פנים. מה דחף את קורח? מה בדיוק הייתה הטענה שלו? מי שמעיין בפסוקים רואה שהאירוע הגדול הזה כלל בתוכו כמה וכמה אירועים. אני רוצה לגעת רק בזווית אחת, נקודה אחת קטנה. כל העדה כולם קדושים. קורח קורא תיגר על כל ההבדלות, המעמדות, ההבחנות, כל מה שיוצא מזה, השלכה למעשה, מתנות כהונה ועוד הדברים האלה. תוך האמירה של דרישה לאמון, כולם קדושים. נגיד את זה בשפה של היום. תן שוויון הזדמנויות לכולם. למה מראש אתה שם מישהו במעמד נחות? זה מקומם, זה לא הוגן. תפתח את ההזדמנויות לכולם בשווה. כל אדם נברא בצלם. ומעניין התשובה שחכמנו רומזים לנו בפסוק אחד קטן שאומר משה רבנו, משה רבנו לקורח, בוקר ויודע השם את אשר לו ואת הקדוש והקריב אליו. וחז"ל אומר רש"י, כמו שלא תוכל להפוך בוקר לערב וערב לבוקר. יש בוקר ויש ערב. אתה יכול להבחין, למחוק את ההבדל ביניהם, אתה יכול לעשות את הבוקר ללילה ולילה לבוקר. כך לא תוכל להפוך כהן ללוי ולוי לישראל. מה עונה לו משה רבנו? זה לא רק, איך אומרים, תרבות הדיבור והוויכוח. משה רבנו עונה לו, הדמיון הזה שלך, שתכף ננסה לענות לו, מתנפץ מול המציאות. במציאות יש שונות. יש שונות במציאות. לא כל המציאות היא אותו דבר. אולי נעלב בשם העין שהיא לא יכולה גם להקשיב כמו האוזן? אולי נעלב בשם האף, שהוא לא יכול ללכת כמו הרגליים. כל אחד מחייך, וזה חייך זה טוב. אבל זה אומר שיש שונות, המציאות מלאה בשונות. וכל אחד הוא אחר. יש שונות שאנחנו מזהים אותה בקלות, היום הוא לא לילה, והלילה הוא לא יום. ויש שונות שמלמדים אותנו אותה. שהעין המוחשית לא תמיד רואה אותה. העין הפשוטה שלנו לא רואה הכל. וזה גם כל מדען מתחיל יודע. העיניים שלנו לא רואות את הכל, אבל המציאות היא שונה. הדמיון שרוצה להשוות את כל היצורים זה לזה, לעשות איזו השוואה, יש בזה משהו מאוד מושך את הלב, לעשות צדק עם כולם, אבל זה מתנפץ מול המציאות, זה לא אמיתי, זה לא נכון, אומר לזה גם זה לא טוב. כי אם משהו מנסה להיות משהו לא, אז לא יהיה לא טוב לו ולא לאחרים. ואם היד תנסה להיות רגל, או העין תנסה להיות אף, אז לא יהיה לנו לא עין ולא אף. כל אחד טוב לו ואמיתי לו וטוב לכולם כשהוא מה שהוא. כל התיאוריות והמחשבות על כך שבעצם כולם זהים, וזה רק הבנייה חברתית או מילים אחרות שאומרים היום. כל זה מתנפץ מול המציאות. המציאות היא שיש שונות. ומה אנחנו עונים לקרקור בבטן, או לדחף המוסרי שדורש שוויון? הדרישה לשוויון ולצדק היא דרישה מאוד אמיתית. התרגום שלה לא נכון. התרגום שלה נובע מחיים פרטיים. אתה לעולם לא תהיה הכל, לא יעזור. לא תהיה גם מוכשר להיות עורך דין, וגם איש הייטק, וגם תלמיד חכם, וגם פסנתרן, וגם אני לא יודע מה עוד. לא תהיה הכל. והתפיסה שדורשת שוויון הזדמנויות במובן הפשטני בעצם נובעת מנקודת מבט מאוד פרטית. מגיע לי. למה יש לו משהו שאין לי? כלומר, מגיע לי.
לכל אחד מגיע הכל. זה שיבוד מאוד עמוק למה אתה מבקש בחיים. והתשובה היא שצריך להכניס את הקדוש ברוך הוא לתמונה. אנחנו מבקשים את הקדוש ברוך הוא. הקדוש ברוך הוא אין סוף. המפגש עם הקדוש ברוך הוא מתגלה מכולנו יחד. כל אחד מביא משהו אחר. הוא צריך להיות שמח במה שהוא, איזו עשיר השמח בחלקו. הכהן יהיה כהן הכי טוב שבעולם ויביא את ברכת הכהונה לישראל. והלוי, כמו באיברים שלנו, והעין תהיה העין הכי חדה ומקצועית ותביא את הברכה שלה ותדריך את הרגל, והרגל תעזור לעין וכן הלאה. המבוקש הוא מכלול של כולנו יחד. לשם אנחנו מגיעים, ככה אנחנו פוגשים את החיים במילואם, ככה אנחנו פוגשים את מקור החיים, את שלמות החיים, את בורא עולם. הקדוש ברוך הוא מתגלה אלינו מכולנו יחד. כל אחד נותן את חלקו ומקבל מאחרים. זה משחרר מהקנאה. משחרר מהמחשבה למה לי ולא הוא. אני כל כך רוצה שגם הוא יצא לפועל. שנראה כל אחד מעלת חברינו. נשמח בזה שהוא יוצא לפועל, נשמח בשמחתו, נשמח בכישרונות שלו שיתחדדו כמה שיותר שהם שונים משלנו. כי אנחנו זקוקים לו. כי כולנו פוגשים את האמת מכולנו ביחד. ולא סתם אולי, מאחורי הקלעים של כל הפרשייה הזאת של קורח, עומדת הקנאה. שהוא קנאה על נשיאותו של אליצפן. כלומר, למה הוא ולא אני? וזה תופס אותנו בכל רגע בחיים, בהמון מצבים. מההתעסקויות הקטנות של החיים, של כל אחד במעגלים שלו, במערכות היחסים השונות, משם ועד לשאלות הכי מהותיות, של מה זה שוויון באמת שאנחנו מחפשים בחיים? מה זה שוויון בין איש לאישה? ומה זה שוויון בין יהודי לשאינו יהודי ועוד כל מיני דברים? והשאלות האלה, כידוע, שאלות קיומיות, עדכניות, שיושבות על שולחננו, מונחות על שולחננו. ופה אנחנו מוצאים את המענה. המציאות מדברת. המציאות היא שיש שוני. אנחנו לא זהים. והגאולה, או המענה לתביעה המוסרית, תהיה בזה שאנחנו נגאלים ומשתחררים מהמבט הקטן הפרטי, או מבקשים את התמונה כולה, את האמת כולה. ואז כל אחד יקר, כל אחד חשוב, כל אחד שונה, וכולנו יחד, מיני ומיני התקלה סילה, כולנו יחד מקדשים שם שמיים. שבת שלום.